אחד, מספר המדינות מהירדן לים. שתיים, מספר המדינות שיום אחד יהיו כאן. שלוש שנים וארבע חודשים הוא הזמן שנתתי לצהל. לא הייתי בקבע, הייתי בנחל. חמישה שקלים, עולה נסיעה באוטובוס עירוני, בעצם 4.90, אבל עד שהדיסק יצא נותרו עוד כמה חודשים. הייתי בן 6 כשסדאט בא לארץ, בן 7 כשהם חתמו על ההסכמים. 8 הוא המספר של אורי מלמיליאן, שהוא בלי שום ספק גיבור ילדותי. 9 פעמים הייתי קרוב מדי לפיגוע, לפחות נכון לעכשיו. 10, התשובה הכי ישראלית לשאלה, מה המצב? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? אשתי בת 27, אני בן 30. מתקרב מאוד הרגע בו נרצה להביא ילדים, אבל נרצה גם שיהיה להם הכל: אוכל, בגדים, כדורגל, משחקים. את מנכ"ל בנק הפועלים זה לא מטריד, כי הוא מביא הביתה כל יום 29,816 שקלים כל יום? חגו את זה בשתיים, בחמש, בעשר, וזו עדיין משכורת חודשית יפה להיום. יסכימו איתי אלפי מפוטרי מפעלי הטקסטיל בשובי הדרום. הצמיחה בישראל ב-2001 הייתה מינוס 0.6%. אנשים שעד אתמול הייתה להם עבודה רואים עגבנייה בפח וחושבים איזה ביטחון. מצב המשק הישראלי הוא החמור ביותר ב-48 השנים האחרונות. 48? מוכר לי המספר הזה, איפה לעזור? חברות סלולר מתחרות על האוזן של 75% מהישראלים. מנכ"ל סלקום הולך לבנק פעם בחודש, מפקיד משכורת 674,000 שקלים. יש 250,000 מובטלים, 36,000 מהם נוסעו השנה. כנראה שאלי לוזון צודק כשהוא שר: גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? סייפנים מציעים ב10 שקלים דיסק שעבדנו עליו 4 שנים. הדולר עלה ב10 אגורות, תוך 3 שבועות הזניק את שכר הדירה למאות אלפי אנשים. בכיס אין מספיק לספרי לימוד וטיטולים. מה עשתה הממשלה בתגובה? קיצצה 12% מקצבאות הילדים. כשאישה תלך לעבודה היא תביא כל שעה 7 שקל ו-20 אגורות, בממוצע פחות ממה שגבר באותה עבודה היה מביא. ואני לא נביא, אבל בין 500 ל-600 איש ימותו השנה בכביש. אדוני, כבוד שר התחבורה, איך הנתון הזה גורם לך להרגיש? ועדיין המספר הכי גדול עד היום, שמגלם את התקווה אבל ממחיש את האסון, זה שכשאומרים אותו כל אדם שפוי עובר לדום הוא 6 מיליון. גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים, מה עסוק במספרים 24-7-12 חודשים? גם אני כמו כל היהודים. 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 גם אני כמו כל היהודים.